איי, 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 ומה יש לי שאוי או כך אוי? יום שני, הייתי צריך ביום ראשון ללכת ליבניאל, אבל זה היה יום ההולדת, וידעתי שאשתי מתכנת לי מסיבת הפתעה, לא קנתה כלום, קנתה ביסלי ועוגות, לא משנה שמסלח לה. בסדר, היא אומרת, אני המתנה שלך, כי בסדר, קיבלתי את זה, אמרתי שזה 20 שנה מאותה מתנה, כאילו תמשיך הלאה, תמשיך הלאה. קיבלתי את זה שאחד קנה לי אשתו ביום הולדת קבר. באמת, מה, אתה נורמלי? אומר, מה, זה סגולה ארוכות ימים. מה, קניתך קבר, זה הרבה, תודה רבה, יישר כוח. שנה אחרי זה, אומרת לו, מה קניתי לי ליום הולדת? אומר לה, קודם כל תשתמשי במתנה הראשונה שקניתי לך, אחרי זה נדבר. מה, יקרה לקנות? הנה, קניתי סתם, סתם זרוק שם. סתם. מי נהנה מזה? לנמלים קניתי את זה? הולכים, באים, נכנסים, חכים לך, תלכי. סיפר לשמה. ולכן יום שני נעשה לו לאבניאל, ואתם יודעים, סרב גלזר זה כמין, לא יודע אם זה הלכה או מנהג, או מנהג המקום, או כאילו ככה עוקבה, שלא יכול להיות שהוא נוסע לצפון או לדרום, והאוטו מלא בדיוק. מה השאלה? כן, אני רציתי להביא לו לשם בראש, כן. ואני מסביר בדיוק, אני פה בהסבר הזה יפה מאוד, אל תעשו לי את זה באותו דקה, תבואו, זה קשה לי, אני קשה לי שתיים, יש לכם ביחד באותו דקה. אני צריך מוכין לזה ומוכין לזה, זה שתי עולמות, כן? הלאה. שלנו. טוב, תשמעו טוב. מה קרה? מה קרה שם? מה היה פה? משהו שאמרתי? אה, הוא... טוב, בסדר. הלאה, בואי, סבואי נסיים, חבר'ה. עד אחד ורבע. אה, זה שתיים ורבע. מתחילה. שיפר! וואי וואי, יש איזה נתפס, אבל זה זה. עובר על הזמן, זה כמו פלטה. זה כאילו, בחמין מבבע עכשיו, זה הכל נגיעה קלה, קופץ לך ביצים, קופץ לך כל הקישקה, כל הג'חלונים. שימו לב טוב. הבויס. כן, כן, כן. תבואי, סי. סיפר היקר. מה קרה שם? אה? יש סגולה להסתכל על ההתבקר. סיפר, תקשיב לי רגע, סיפר, תקשיב לי שנייה. סיפר, יש סיפר? שתפוקו על הגב, תפוקו שלו, כי יש לך אני, תגידו שהרקתי לי טעי. אתה צריך במסגדי, במסגדי, אתה לא יודע, אתה צריך. תסתכל על הציפורניים, תסגולה, לא תסתכל על הציפורניים. תסתכל על הציפורניים, תסתכל על הציפורניים. תסתכל, תסתכל, זה, זה, זה. שלוש, ארבע, ו... זהו, לא, רגע, רגע. זהו, רגע, בואו עכשיו, רגע, ראית איזה? תסגולה חזקה זו. הלאה, נמשיך הלאה. אפשר כבר גדול רב. פה הספקים רצינים וזה. נוסענו מאבניאל, תהילים, חוזרים בבוא, חוזרים בכלל, קיצור, יש לנו איזה הגיע, קיצור, ישבנו שם. כן, הרכב, שבעה מקומות, ונסענו תשע. ככה יוצא לי כל הזמן, לא יודע איך. סיבה לכם שפעם נסעתי להצעה, הוא, לפני איזה 15 שנה. היינו ברכב של 8 אנשים, אולי איזה 15 איש. אחד על השני, כל הרכב, כל מושב, מלא בשתיים. השוטר עצר אותנו. נראה לי שמישהו אפילו השתקשר וראה אותנו בזה, שהנה, היה כזה סבנה כזאתי. בקיצור, עוצר השוטר. הנהג אמר לו, תרגע, תרגע, אנחנו נוסעים למקום דחוף וזה. אמר לו, מה דחוף? אתה יודע כמה יש פה? והוא סופר. הוא אומר, בוא'נה, נראה לי יותר ממניין. עכשיו, הוא לא ידע שבאמת זה אמיתי, כן? ואז אמרתי, שמע, אדוני השוטר, אם אני מצחיק אותך עכשיו, אתה סולח לנו? אומר, אל תצחיק אותי, אתה הולך לקבל פה דוח של החיים שלך. אמר, תתן לי אפשרות. אמר, בבקשה. הרמתי את הרגל שלי, הבן שלי יצא מהמושב הקדמי. הוא סגר את הדלת ואמר, סוש, תלכו לעזאזל. טוב, תשמעו מה קרה ביבניאל. אנחנו נוסעים וכל הדרך מסתלבטים, הרי לא היה מחסומים, כן? סגרים, סגרים, משטרות, מה להגיד לך, חנקו אותנו, וכל הנוסעים, נסענו, הכל בסדר, הרגשתי טוב.
תשעה אנשים ברכב, לא חגורים, בלי מסכות כמובן, וכמובן אלף מטר מה... סיפרת לכם, הראו במאה שערים, שתפס אותו שוטר, אומר, אמר לו, מה אתה רוצה, אני עם מסכה. אומר לו, מסכה? אם אתה עם מסכה במאה שערים, זאת אומרת שאתה לא מפה, אחי. אז עברת את הסגר, אחי. אז אתה חיובי, אז אתה חיובי. עשיתי יבולדת לבן שלי השבוע, אז הוא מאוד אוהב את דוד החקיין. הבאתי לו דוד החקיין לבית. טוב, פתאום בא לי אחד השכנים, מסכה, ילד קטן, הוא קורא לו דוד. ישב וזה, אמרתי, מה קרה, אתה מסכה? הוא אומר, לא, אני, אמא שלי עם קורונה, ואבא שלי עם קורונה. הוא יושב עם כל הילדים. ואתה אומר, כן, אני לא בדקתי את עצמי, אבל אמרתי, יש לך טעם וריח, הוא אומר, לא, האמת לא, כבר שבוע לא. יושב עם כל הילדים, שתבא שם, לא קרה כלום. אמא שלי עם קורונה, סתם, בסדר. אתם יודעים, זה הם שומעים, הם לא יכולים לעמוד את זה, זה באמת בסדר. זה בני ברק, אתה יודע, עצר בבית הכנסת גם, אין אף אחד, כאילו, לא מגיעים מסכה בדרך כלל, זורמים. אבל מי שבא עם מסכה, מתרחקים, אתה רואה את אנשים מתרחקים. אני קולט, מתרחקים ממנו, חבל על עצמו. יש לנו אחד חדש בכולל, שהוא הגיע, הוא הגיע מכל ליטאי, משהו חזק וציני, שהוא בא עם מסכה, ככה עד פה, עד פה ככה. הוא רואה מעל הגבות. פיתחו איזו אפליקציה של ליטא, שמעל הגבות רואים. בהתחלה הוא הרגיש לא עובד, אז הוא הוריד את המסכה. ואז הוא התקשר לרב שלו, והרב שלו אמר לו, אין לנו אלא דברי. ואז הוא החזיר את המסכה. עכשיו הוא לא קולט שהחזיר את המסכה, כולם מתרחקים ממנו, חושבים שיש לו קורונה. היום בשיעור כולו, לי ידעתי, חבר'ה, זה לא קורונה, הוא פשוט, פשוט, זה היה בראש הרבנים והרופאים. זהו, סגור. כאילו זה, הוא נוהג לשים מסכה, ואין לזה שום בעיה הפוך, אנחנו זורמים. אצלנו בבית הכנסת לא מעירים לאף אחד שבא עם מסכה. לא מעירים. אסור להעיר. הוא בא עם מסכה, מה אתה מעיר לו? מה אתה מתערב לבן אדם? הוא רוצה, שים מסכה, מה אתה מעיר לו? הלאה, שיר הלאה. טוב, שימו לב טוב. סיימנו את יבניאל, 1:30 בלילה, אנחנו חוזרים לבני ברק. תשעה אנשים ברכב של שבעה, אחרי סעודה, בכלל אתה יודע, הרכב חצי נוסע, חצי לא. פתאום הנהג אומר, אני רואה ניידת במאחורה בים הזה. מה שאתם מכירים אותה? אני לא יודע. זה כמו שבן אדם נכנס לסופר, ובסוף הוא לא קנה כלום. ואז הוא פוחד שהמוכר חשב שהוא גנב. מכיר את זה? ואז כאילו הולך כאילו... כאילו להראות שהוא לא פוחד, כאילו שהוא לא גנב כלום. להראות שהוא לא גנב כלום, כן? טוב. עצרו בצד. אכלנו את הדוד. היו שני ילדים של הנהג, שמנו עליהם חליפות. אחד במושב האמצעי ואחד במושב האחורי, שתיים מכוסים בחליפה שחורה. טוב, בקיצור, הוא אמר אותו, סלח לי נהג, תעודת זהות בבקשה. אמרת לו, מאיפה אתם? בני ברק. זה היה שוטר ערבי, והייתה שוטרת דדו. פנפלק! פנפלק! יא אלוהים, אני לא מאמין! פנפלק! שמעת בפנפלק! תעודת זהות בבקשה. טוב, הוא אומר תעודת זהות. ואתה גם! אמר לו, זה לא הוא, זה הרב. לא משנה מי זה, תעודת זהות. אמר תעודת זהות שלי. אתה ליאור, כן. ואתה אמור את ההפלחה? כן. טוב, הלאה, אתה, מאחורה. פתאום הוא הגיע לחליפה. הוא הגיע לך, הוא רואה שם משהו מוסר, כאילו, יושב בזה חליפה. הוא אומר, מה זה שמה? הוא אומר, לא, מה זה שמה? הוא אומר לחליפה, חליפה ססה? כן, הילד ככה רק ראשי עצר, אבל... הביא אותה בבנס, לא מאמין. פתאום הוא קולט בחורות, הוא אומר, כמה אנשים אתם פה? יא אולוקים! יא אולוקים! הוא אומר, יא אולוקים, כמה אתם פה? כמה אתם בו? רגע, לאן לבוא? כמה אתם בו? לאן לבוא? כמה אתם בו? לאן לבוא? כמה אתם באוטו? בגיצור, מסכן, הוא התחיל לסנבר אותנו עם הזה, ואז גילו את כל הילדים, סופר רק.
תשע, בין של שבע. אתם יודעים, חרדים יש להם תשובות לכל, כי היה פעם חוק שהתבטא לפני 7 שנים. שאם יושבים בנוח, ויש אפשר לא להפריע לאף אחד, אין בעיה. אז הוא אמר לו, ענק, מה אתה רוצה? זה לפי החוק. ענק זה הרב ברכה, זה אחד הטוניסאי שלנו. מחילה, מה אתה רוצה? זה לפי החוק, מה? מה מחילה? מה שאתה שואלה? אתה מחפש את החרדים, מה אתה תגיד? קיצור, אף אחד איתנו בלי מסכה. אי שם במעברי הצפון, באמצע הסגר. כן, תשע במקומות, הוא צועק על השוטר, אתה לא מתבייש, כשאתם רוצים לחפש אנשים, אתה יכול להגיד, יצא עליו. אומר לו, לא תהיה לא מעניין מה אתה מדבר שטויות, לא יכול להיות, הנה, למה אין בחגורות? אומר לו, אני מכה לא קשור לחגורות. עכשיו, אני אתן לו את זה ברסלב. אומר לו, אחי, ברסלב, אתה יודע, שבכפרים, כל... שר קציל, אחי, מה אתה מבין? שר קציל, מה אתה מבין? וואלה, אני לא מבין, לא שואל קצין, שאל, לא נושא לשאול, אני מחליד. שאל קצין, חבל, נתבע אותך, אני תתבע אותי. יואו. עכשיו, אני לא יודע אם לבכות או לצחוק, אתה יודע. סיטואציה, קיצור, הוא תמיד אתה לשאול, בבקשה. נכנס לרכב של הניידת, ואז השוטרת באה, תגיד את זה, עכשיו אני מדברת אתכם כאימא לבנים. אתם לא פוחדים על הבנים שלכם שברקס אחד וכולם עפים? אמר לה, אל תדאגי לבנים שלי, הוא נדלק הכיסא רחבים. אני גם לשני מחילה, אני אדאגי לבנים שלך, אני אדאגי לבנים שלי, הכל בסדר. לא היה לו ברקס ולא כלום. היא אומרת, רגע, ויש קורונה, מה אתם קוראים כולם ביחד? אנחנו קפסולה. וכזה ביטחון. עכשיו, היא אומרת, קפסולה, מה, הילדים גם יודעים אתכם בכולל? הוא אומר, כן. בגלל הקורונה, אין להם בלימודים, הכנסו אותם לקפסולה של הכולל. בן 10, בכולל, כאילו אברך משודרג. היא אומרת, לא יודעת מה זה קפסולה, לא יודעת, אתם לא יודעים בכללים, מחילה, ולא יודעים דוחות, ומחפשים אותנו באחת וחצי בלילה. רגע, ואיפה הייתם? הוא אומר, בברית מילה. אחת וחצי בלילה, ברית מילה. היא לא אמרה כלום, כן? היא עשה לה ברמלז רמיץ' שגם בלילה מבין. רגע, איצור. כן, גם אפשר להגיד, זה מצודק, הערה מאוד נכונה וגם בזמן. יפה מאוד. יפה מאוד. שיר הלאה. בקיצור. טוב, בקיצור, לקח את הרישיון. והלך לאמרנו, זהו, עכשיו זה דוח, חבל הזמן, עכשיו לך תדע גם מי צריך בידוד, אצלנו הרי מודיעים לנו שצריכים בידוד. חשוב להודיע. יושבים ברכב, אתה יודע, וכולנו בזה, אני אומר, סירי, בנו שלא, מה, זה לא מתאים עכשיו, זה... אל תבאסו את העסק, אל תבאסו את הערב, חבר'ה. לא לבאס את הערב. טוב, בקיצור, מגיע השוטר, אומר, שמע, אני פדקתי את זה, אתם טועים, זה חוצפה, עובר על חוק, אמרתי, שמע, נשמע. אתה נראה לי מה זה בחור טוב. אני אומר לך כמעט מילה מילה. שמע, אתה נראה לי מה זה בחור טוב, אני קלטתי לך מההתחלה, אתה בחור טוב. וגם לא התווכחנו איתך, אתה בחור טוב. יש מצב, תראה, הייתה פה איזו הבנה, לא הבנו אותך, אתה לא הבנת אותנו, ואנחנו גם חשבנו, יש מצב שאתה משחרר אותנו, ומבטיחים לך פעם אחרונה? הוא מסתכל ואומר, אוקיי. כך, סע. עדיין, ככה היה, עדיין. אם הרב זעיד היה איתנו, וואי, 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 מה שהיה שם, חביבי. הייתי שומעים שבאנו עם הליקופטר, אבל הזמן, היה שם דברים יותר מעניינים. יש לו סייעתא דשמיא, שהוא גם למחרת פגש את אשתו של השוטר הערבי, ובדיוק היא מצאה שידוך לאיזה מסיבת סמינר, שגירה איזה ערבי, כאילו, היה שם משהו יפה, ונשלחה איזה עוגה. בטעות. שמצא לו את הארנק בשדה התרופה, זה לא סיפורים מעניינים. אבל די, זה סיפור חזק. זה סיפור, עכשיו אני יכול להביא ממנו מסרים, כן, אבל אני אספר, לא מוצא פה שום מסרים, שום מסרים, מילה טובה לבן אדם, כמה שהשפלנו אותו, כאילו חס וחלילה, זה מילה אחת, ראה, אתה יודע, אני מדמיין עצמי, אתם יודעים, אני כל דבר שקורה לי, אני גם, כל וורד שאני שומע, אני גם אומר איך אני משדרג אותו הלאה. אז אני כאילו בנסיעה, אומר, שמע, איך אני מעביר את זה בהרצאות, ואני אומר לעצמי, תראה, הקצין אחרי חצי שעה מתקשר, נו, כמה נתת להם דוח? אומר, וואלה, לא נתתי שום דבר. למה? וואלה, אמרו לי, אני בחור טוב. והבטיחו, לא יעשו את זה יותר. הם אמרו, אני בחור טוב, אתה בחיים לא אמרת, אני בחור טוב. קיצור, אז הוא הביא לי, יפה, מעניין.
רבותיי, תראו מה זה מילה טובה ליהודי, ותראו מה זה גדול בישראל. תראו מה זה פה קדוש. רבותיי, אני צוחק. אני צוחק כשאני צוחק. תגיד את זה רבו ישראל. אני צוחק. שנזכה ברוך הוא, אלו יקנו, אוי שמרנו לכבו עידו, תלן עין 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 ברוך הוא. Love.